זוג מסוקים כיוון מימין אלינו, באים לכיוון שלנו. אפשר את הימני? אוקיי, קח ימני, אנחנו שמאלי. איזה ועדי יפה, בוא ניכנס אליו. כנס. כן, נראה ממש טוב. סומך עליכם? שעה, שעה שלך. מה יש פה? סב סתכל. סב סתכל נוזדיק 2, יש פה נונמם. קשר, נבנה, אני רואה נונמם, תתחילו לבצע. איפה הוא רואה? בצדיק 2 אני יוצא. אני כנראה קרוב מדי, אני מפחד לחטוף טיל. אתה מסמן עם ה... בוחר רקטות, מסמן את המטרה. לא, לא יורה, אני יורה. תוצאה לרדאר. אה-או. אם אתם נכנסים כאן, תוצאה לרדאר השני. בום! איזה יופי, תקשיבו. Thank you.
אמרתי על הכדורים שלהם. חזור שנית, מה הבקשה? תוקים לבני תקיפה, האם ה-S2 מוחמד? חיובי. בואו, תודה רבה. אסף, קח את המקב בצד ימין, אחי ימינה. תותח. שימו לב, S2 שלנו מוחמד, שהוא רומן. אותו אחי ימינה? כאילו... אחי ימינה מולנו, לא? כן. שימות דלי. הוא לפני שהורידו אותו. אני לוקח. הסתבכתי פה עם המקשים. הכל טוב, הכל טוב. איזושהי סיבה עבד לי רק עם... סוללה ושמדה. אני אשים לב, אני לידך. אמיר, שומע אותי? כן, אני מלחיץ להחליץ אותי, להלחיץ. אוקיי, בוא כנס לפנוי. אלא, אני ממשיך להתיישר ו... מה זה? שמת עליו את התח? אמיר, נראה לי חסך האוויר בגלגל הימני. תראה עליו, יאללה. עשרים דקות טיסה הם לא נורמליים. תוצאה על סטרלה. אז אסף, מה הורדנו בינתיים? מסוק, מקם של S2 ו-3S2. ואז חולף מתחתנו, במקרה ראיתי אותו בפליר. ראיתי אותך בפליר. איפה אני? מתחתנו ראיתי. אני לא רואה אותך, שזה לא טוב. כן, חלפת מתחתיי, אני רואה אותך. אני רואה רק שתי נקודות, שתי מטרות שהורדתם, יש עוד אחת? אחת עוד רגע תלך. אחת עוד רגע תלך. אני מבין למה אפשר לצפות את זה. טוב, אני עושה 180 מעלות. אז ליאז, יצאתם? רגע, אני אינו. הוא לקח אותי פה לסופר של הערבים. הכי זול. אחים, תודה רבה. אסף, תודה רבה לארגון פה. תודה לכם חבר'ה, היה ממש מעניין. שומעים אותי פה עוד שעות מהאסף. שומעים הספק. אסף, אתה נשמע ממש עם הרבה סטטי ומאוד חלש, שצריך לשפר את הקליטה. כן, נכנסתי.
טוב, על הטימספיק, ביי אנשים. ביי. אסף, נצריך בו השבוע, כמו שאמרת, הפקת לקחים, לראות איזה אימונים לעשות. כן, היה מעולה. תודה חבר'ה שבאתם. היה ממש כיף. איזה ככה טוס בעיר, תקשיבו. איפה אני? מעניין. וואי. User disconnected from your channel. אם תעשה עוד ימינה, יהיה לי את הכיתוב במפה במקום שאני יכול לקרוא. מה? מה זאת אומרת? תראה, תסתכל במפה, בתת, עשיר משהו. מעניין מה זה הרעש הזה שאתם שומעים, אני צריך לבדוק את זה. כן, כרגע עם המיקרופון של האוקולוס. שומעים את ה... מסוק, אבל אתה יכול פשוט. אתה מנהל את עבודתה כשר? ישר ב-F16. עשתה כל כך הרבה, מה לא תמכה? יאללה, נו, כולם מחכים, בואו נתקדם. בואו נתחיל את התחקיר בזמן שנוחת. זהו, אחרון אחת, אפשר לא יותר. תודה. עכשיו אני לוקח הקונטרול. 3, 2, 1, 0. קליק. שלום, איזה בינדו.